נדבר רגע על בית הדין של הליכוד וההחלטה שלו הבוקר, שעושה קצת כאב ראש למועמדים. לגמרי, בעצם אפשר לומר שהיום התחיל הקרב על התחתית. מה הכוונה הקרב על התחתית? אלה שלא יהיו בכנסת הבאה מטעם רשימת הליכוד, אפשר לומר שבין שליש למחצית חברי הכנסת והשרים המכהנים לא יהיו בכנסת הבאה, והסיבה הפשוטה, בית הדין החליט היום, למרות ההצעה שהייתה ממש על חודם של 5 קולות, חברי הכנסת והשרים ייאלצו להתמודד אך ורק ברשימה הארצית. זה הופך אותה להרבה יותר צפופה, זה הופך את המועמדים שבנו על ריצה במחוזות, כי חשבו ששם יש להם את הסיכוי הרב יותר, אז בעצם עכשיו הם יהיו חייבים להתמודד יחד בצורה שוויונית. אבל הליכוד כל הזמן מתהדר בעצם בדמוקרטיה הגדולה שהוא. הדבר הזה לא יפגע בדמוקרטיה? לא, בדיוק להפך, כי אנחנו רואים כאילו המחוזי קצת יותר מדבר את כל העם מלמטה, אנשים שמכירים את המועמדים. נכון, ולכן החלטת בית הדין למעשה היא כזו שמחזירה את המשבצות המחוזות למעמדם המקורי, לייעודם המקורי, הייעוד המקורי, שגם מועמדים לא מוכרים, שהם מוכרים אולי פעילים מקומיים באזורים שבהם הם פועלים, בירושלים, בצפון וכל המקומות האלה, לתת להם הזדמנות להגיע להנהגה הארצית, כלומר לכנסת. ההחלטה שעברה בוועידה ב5 קולות, היא הייתה פחות שוויונית, כי אפשרה לחברי כנסת שהם מוכרים ויש להם משאבים, להתמודד באותן משבצות. עכשיו בעצם בית הדין מתקן את זה. צריך לומר, תבוסה צורבת לחיים כץ, שהלך עם נתניהו, נתן לו את השריונים שהוא רצה, נתן לו את תקנות הפריימריז, אבל את הסעיף שהוא, חיים כץ, רצה, עכשיו הוא מתבטל, זה הדבר היחיד שהוא רצה, ועכשיו זה מתבטל. ניצחון של דוד ביטן בהקשר הזה גם על חיים כץ, וכמו שאמרנו, החל הקרב על התחתית, הלחץ שם בקרב חברי הכנסת רק הלך וגבר אחרי החלטת בית הדין. כן, מילה שלך על היוזמה של שלמה קרעי, אמנם הוא ישב איתנו כאן מקודם, לכנס את הכנסת על אף הפגרה שהם נמצאים בה, כדי ככה להגיד אמירה נוקבת בנוגע לפעילות של בג"ץ. כן, אני חושב שברגע שהפריימריז הושקו, כמו שאנחנו יודעים, ב-17 בחודש אוגוסט, והקרב על הרשימה נהיה צפוף, אז אין ספק שאנחנו נראה עוד הרבה יוזמות מהסוג שעכשיו דיברת עליו.